שלום רב לכם. אם לא טעיתי בספירה, חיים היום במדינת ישראל לא פחות מ-15 אנשים שכיהנו בתפקיד שר האוצר. אחד מהם הוא יגאל כהן אורגד. כמעט שנה החזיק מעמד באחת התקופות הקשות ביותר בתולדות הכלכלה הישראלית. שלום רב לך. ערב טוב. אתה יודע שכשמקלידים את שמך בוויקיפדיה, יש הפנייה לערך אינפלציה. בהחלט. אתה זוכר את המספרים? בוודאי, כן. כשנכנסת, כן. היינו ב-200%, כשיצאת היינו ב-400%. זה דבר שלא יאמן, בעצם כשהיום מסתכלים על זה. כשמסתכלים היום, הרבה דברים, אם לא מתעמקים בהם, לא מובן מה שהיה אז. כשנכנסתי לתפקיד בשיא המשבר של מטבע חוץ, שהגיע לכך שהבנקים היו סגורים, שמערכת המניות התמוטטה, על רקע מחסור חריף מאוד במטבע חוץ בישראל, בעצם האינפלציה, אחרי פיחות של 30%+ בשבוע, שבועיים לפני שנכנסתי לתפקיד, זה היה כשהאינפלציה הייתה תבועה כבר בתוך התהליך, כתוצאה מהמשבר האמיתי שהיה, וזה היה חוסר מטבע חוץ. בוא נדבר רגע, תכף אני אחזור לסיבות הזה, אבל בוא נדבר רגע על המשמעות של הדבר. בן אדם קונה משהו, בעודו שוקל עם לקנות את הדירה הזאת או את המכונית הזאת או לא. חד משמעי. מחירה עולה פי שניים, פי שלוש, פי ארבע? לא, פי שניים ולא פי שלוש. כי זה לא, כי הוא לא שוקל שנה. לא, הוא לא שוקל שנה, אבל בהחלט זה יוצר אורח חיים מאוד לא יציב, מאוד עצבני, מאוד פוגע. וכפי שאני אומר, הבעיה העיקרית שלנו הייתה באותה נקודת זמן להבטיח את הגדלת הייצוב והקטנת היבוא, מפני שאחרת היינו בסכנה פשוט שהמשק לא יוכל לתפקד מחוסר מטבע חוץ. היום קשה להבין את זה כשאנחנו שמחתי משופעים במטבע חוץ. וגם אחד הדברים המעניינים הוא שזה, אולי אני טועה, אבל אני לא חושב שזה השאיר איזושהי טראומה קולקטיבית עמוקה נורא. לא יודע, זה כאילו היה ונגמר. זה לא כמו המלחמות שכל הזמן מדברים עליהן. תראה, אנשים, אנחנו יודעים שבני אדם הם ייצור סתגלני. ומתאימים את עצמם למערכות שקיימות. בפרט כתוצאה מהעובדה שבישראל הייתה מערכת הצמדות בלתי סבירה, שכמובן מנעה את צמצום האינפלציה, מכאן שכאשר הכל צמוד, אתה מקבל, אתה דיברת מכך על כך שהגבינה עולה ב-30%, אבל באותו זמן אתה מקבל תוספת משכורת של 20%, אתה בהחלט נפגע. תוספת יוקר. תוספת יוקר, מה שנקרא. ובהחלט המדיניות שאני ניהלתי, הובלתי, הייתה מיועדת להורדת רמת החיים. לא הייתה כאן שום ברירה. לא להורדת רמת האינפלציה. קודם כל, להגדלת היצע מטבע חוץ בישראל. הגדלת ייצוא והקטנת ייבוא. כשחלק מהמחיר היה גם פגיעה מכוונת ברמת החיים, לצערי זה לא התאפשר תוך הורדת האינפלציה. אז בוא נעשה רגע היסטוריה. אנחנו מדברים על ממשלת בגין. קודמיך היו שרי, ממשלת אצלך שמיר כבר, אבל קודמיך, זה התחיל נאמר. כן. ארליך, ארידור, ואחר כך בממשלת שמיר. כן. ככה זה התגלגל איכשהו, נכון? לא, זה התגלגל הרבה יותר עמוק. כן, אז כשאני תיארתי לידידי איתן ברגלס, זיכרונו לברכה, פרופסור איתן ברגלס, כן. לקחתי, אמרתי שבישראל צריך אחרי כל שר אוצר טוב, שמיטיב עם העם, לבוא שר אוצר רע. זה לדוגמה, היה הביטוי, נכון? להיטיב לא, עם לא, העם. לא, לדוגמה, ארליך היה שר אוצר טוב. לכן היה צריך לבוא יגאל הורוביץ, שגזר גזירות כשר אוצר רע. דבר שאפשר ליורם ארידור להיות שר אוצר טוב, וקפה עליי להיות שר אוצר רע. אז תיקן אותי איתן ברגלס, ואמר לי, יגאל, אתה מתחיל מארליך. ונתן לי את סדרת שרי האוצר של מפאי, שבה יהושע רבינוביץ' נאלץ להיות שר אוצר רע, רע במובן של שהוא לא מחלק. רע במובן שמכביד על העם, כאילו. מכביד על העם. גזרות, מה שקוראים. ובאותה כן. תקופה, פנחס ספיר, הכל יכול, לא רצה לקחת את תפקיד שר האוצר, מפני שהוא ידע במה צפוי המצב אחרי מלחמת יום כיפור, שאותו הרים יהושע רבינוביץ'. וכשיהושע רבינוביץ' יכול להיות שר אוצר רע,
היה ארליך יכול להיות שר אוצר, היה צריך להיות שר אוצרה, ארליך יכול להיות שר אוצרה. אתה באת אחרי ארידור, נכון? כן. נכון. ומצאת על השולחן את ההצעה להצמיד את השקל לדולר. לא, זה כבר היה כמה ימים אחרי שהיא נפלה. ההצעה. ואם היא הייתה תלויה בי, אני הייתי כמובן מצטרף לשוללים את ההצעה הזאת. כן, אבל... שוב, אתה יודע, כשאתה מסתכל ממרחק שנים רבות, מה, זה היה רציני רעיון כזה, שאנחנו נשתמש בדולרים במקום בשקלים? תראה, הטענה שלי, הטענות שלי לגבי המדיניות שיורם ארידור הוליך, לא מתמקדות בדולריזציה. דולריזציה היה ניסיון של מוצא ממצב בלתי אפשרי שנבע, כפי שאמרתי, אחרי שנים שבו היה הטבה מדי ליברלית עם העם, אני מכניס את זה למרכאות כפולות, כמובן. ברוחו של בגין ואחר כך שמיר. בשום אופן לא ברוחו של שמיר. לא ברוחו של שמיר? בשום אופן לא. אם שמיר היה רוצה, אם שמיר היה חושב שאפשר לקיים מדיניות מרחיבה, הוא לא היה בוחר את יגאל כהן אורגד לשר אוצר. כל אחד ידע מה דעותיו של יגאל כהן אורגד, מה צריך לעשות ומה הכרחי לעשות, לא מה צריך, והבחירה הייתה מתוך מודעות למשבר, למצב המשברי ולצורך בשינויים חריפים. אז איך אנחנו מגיעים לזה שאתה בתקופתך האינפלציה מגיעה ל-400 ואז אתה מתפטר? לא, אני לא מתפטר. אלא מה קרה? יש בחירות מוקדמות. בגלל הבחירות. שתי מפלגות מפילות את הממשלה. קודמתה של ש"ס, מפלגת תמי. כן. שציפתה לקבל טובות הנאה, לא להמונים הרעיבים, אלא לאנשים מסוימים שתמכו בה. מי שהיה מוכן לעזור להם, זה הנהגה כלכלית, שהוליך אותה שמעון פרץ אז באותה תקופה, ותמי איימה עליי ואמרה שאם אנחנו לא נתמוך ב-XY, הם יפילו את הממשלה מפני שהיא פוגעת בהמונים. כן. אז באמת הם הפילו את הממשלה ונגמרה הממשלה. כן, גם אתה כמעט הפלת אותה פעם, או הפלת אותה. אני לא הפלתי אותה, היו מקרים שאני הצבעתי נגד עמדת ההנהגה או הממשלה בהסכמי קמפ דיוויד, בהסכמי השלום עם מצרים. כן, אבל היא לא... לא, לא היא לא נפלה. לא. תגיד, מעניין שאתה בדיוק מזכיר את קמפ דיוויד, כי על קמפ דיוויד מיד אפשר לאתר את זה בתוך האידיאולוגיה שלך. כשהיית שר האוצר או עסקת במדיניות כלכלית, באיזה מידה האידיאולוגיה, נאמר, שלך השפיעה על הדבר, או באיזו מידה היא בכלל משפיעה? תראה, בתקופות... כי תמיד אומרים, אנחנו נגד הסוציאל דמוקרטיה של מפאי וככה. תראה, תלוי כמה דרגות חופש יש לך. ככל שהמצב יותר משברי, דרגות החופש יותר מצומצמות, ואז לניואנסים האידיאולוגיים יש פחות מקום. אין שום ספק, למשל, שאילולי הפער המפלגתי, לא האידיאולוגי, מפאי שרצתה, או מפלגת העבודה שרצתה להפיל את הממשלה, והסתדרות שהייתה מאוד מגויסת למטרה הזו, בראשותו של ירוחם אשל ואחרי זה קיסר, בהינתן שהמצב היה שונה, הייתה אפשרות שיש שיתוף פעולה בין הממשלה להסתדרות למעסיקים, אז היינו יכולים להגיע לאותן תוצאות כלכליות עם פחות כאבים ופחות מכאובים. אבל לקרוא לזה אידיאולוגי, אני לא הייתי קורא לזה. הייתי קורא לזה רצון להפיל את הממשלה של אופוזיציה. אני לא אומר בכל מחיר, אבל בגדול, ככל שיש יותר דרגות חופש, במילים אחרות, ככל שהמצב הכלכלי יותר טוב, כך יש יותר מקום לאלמנט האידיאולוגי שמשפיע על חלוקת הגודיז וחלוקת הנטל. כן. אבל אתה בכל זאת באת מבית אידיאולוגי? כן, אני למדתי את האינטרנציונל בבית ביידיש לפני שידעתי אותו בעברית. עוד פעם? אני ידעתי לשיר את האינטרנציונל, כן, שירם שמזה הרב, ביידיש לפני שידעתי לשיר אותו בעברית. למה דיברתם יידיש בבית? לא דיברנו יידיש, אבל אמי שהייתה בפועלי ציון שמאל, כן, לימדה אותי את האינטרנציונל ביידיש. ומה היא אמרה כשהצטרפת לביתר? היא קיבלה את זה אם היא הייתה אישה ליברלית.
איך זה קרה? מרד, מרד נגד לא, השמאל בכלל, בבית? בכלל לא, בכלל לא מרד. אבי היה אדם דתי, אם היא הייתה, כפי שאמרתי, צמחה מפועלי ציון שמאל. אני הגעתי... פועלי ציון שמאל זה כמעט... זה כמעט... כמעט קומוניסטים, נכון, מרקסיסטים נכון, נכון, מאוד. נכון, נכון. אמי, זיכרונה לברכה, בצעירותה, יצא ללמד קרוא וכתוב את העיקרים, את האנלפבטים הפולנים. אוקיי. אז כך ש... ברוח... ברוח אחוות העמים כן. וקידום העולם. אוקיי. אני, הנסיבות שהגעתי לביתר, לא, למעקב כילד בן שבע, בסדר גודל, זה סוף מלחמת העולם השנייה. סוף מלחמת העולם היית בן שבע, אז היום אתה בן... 76. 76. אולי הייתי בן שש ואני לא זוכר. אוקיי, היום אתה בן 76. ב-45 כבר הייתי ילד גדול, כבר הייתי בן שמונה. המצעד סיום המלחמה היה ב-45. היו כמה, כן. כן, כן, לא, המצעד בתל אביב. כולם הלכו וצהלו. כן. ופתאום לרוחב הכביש... אני רואה קבוצה שהולכת במדים בצורה מאוד מאופקת, לא חוגגת, עם כרזה שחורה מצד אחד של המדרכה למדרכה בצד השני, עם הרבה מאוד אפסים, ואז אני רואה בקצה את השש, את השישה מיליון היהודים שנהרגו בשואה. כן, כן. אני מעריך שזה היה הגירוי הראשון שלי לנסות ולראות מי זו החבורה הזאת. שבא לביטוי כמובן אחרי זה באצל ובלכת. טוב, אבל החבורה הזאת לא היה מונופול על אבל השואה. לחבורה הזו, כפי שהיא נתפסה אז אצלי, כילד שצופה בתהלוכת הניצחון, שכולם הולכים ושרים וחוגגים, והקבוצה הזו, מה שמייחד אותה, היא הליכה מאופקת תוך הדגשת השואה, יצר אצלי באסוציאציה, שוני, שגירה אותי מספיק כדי ללכת לחפש הלאה והלאה. אחרי זה עקבתי כמובן אחרי המרד נגד הבריטים, אחרי המחלוקות בין ההגנה לבין האצל וכדומה וכדומה, והגעתי לביתר. ידעת משהו על השואה כשהיית לפני כן, או אתה עוד היית די קטן? לא, לא, בקצה המזלג המשפחה שלנו נספתה בפולין, כן. כמו הרבה מאוד משפחות, לא ידעתי פרטים, אבל על קצה המזלג שמעתי, ידעתי. ידעתי על אובדן הקשר עם המשפחות. ואז השפעת התנועה הייתה יותר חזקה מההשפעה בבית. כן, הבית, כפי שאני תיארתי אותו מקודם, זה היה בית שיש לו אמא שהיא אקס-ציוני, פועלי ציון שמאל, ואבא שהוא דתי. אמא שמלמדת את ילדה לשיר את האינטרנציונל ביידיש, היא אישה כנראה די מחויבת לרעיון. תראה, היא גם שרה לי... את השיר שמסתיים ארסטיך לי בדמעות, זה אל ארץ ישראל. כן. כך שזה בית ציוני. כן. עכשיו, אני חוזר לשאלה שאלתי אותך קודם. האידיאולוגיה הזאת, היא השפיעה על מדיניותך כשר האוצר? לא, לצערי, לא, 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 יכול, לא, יכול, לא יכולתי להרשות לעצמי להקצות כספים למטרות שחשבתי שהן חיוניות, כמו חיזוק ההתיישבות, ובהחלט חבריי מההתיישבות, הייתה להם טענה שאני לא מספיק ליברלי בתחום הזה, כן. וודאי שלא עשיתי את זה בגלל שלילה אידיאולוגית, mm-hmm. אלא פשוט היינו במגבלות חמורות ביותר קיומיות. אתה זוכר ישיבות שבהן דיברתם על האינפלציה והייתה איזושהי פאניקה, משהו שזה מגיע ל-400 אחוז, תראה, כבר אי אפשר לעצור את זה. ה-400 אחוז היה דווקא אחרי שעזבתי, אבל לא משנה. כן, אני יודע. כמו שאמרתי שקיבלתי את זה, אם היה אינפלציה חבויה, גם 400... אז גם 200 זה ראוי לפאניקה. תראה, בעיקר אם זה עולה. אם, אני חוזר אותם, לא הייתה פאניקה, היה מעקב צמוד, אני זוכר כשנכנסתי לתפקיד, הדבר הראשון שעקבתי בתקופה הראשונה, הייתה האם ישנה בריחה, של אותן רזרבות שבעצם לא היו קיימות, של מטבע חוץ אחרונות, mm-hmm.
היה לנו חובות בגובה פקדונות של מטבע חוץ, של יהודים מהעולם שהפקידו כסף בארץ, המושג היה פתח עם פקדונות... ואז מה עשינו? איך יצאו מזה? איך יצאנו מזה? יצאנו בשלב ראשון בזה שתוך צמצום רמת החיים והעלאת הרווחיות של הייצוא, הייצוא בשנה הזו גדל במהירות, והיווי ירד באופן משמעותי. זאת אומרת שכשיצאתי, הגירעון במזן תשלומים היה עדיין גדול מאוד, אבל בבקרה. בשלב השני, בשלב הראשון, כשנכנס יצחק מודעי, האינפלציה המשיכה לגאות ולא היה שינוי, ואז באה עסקת החבילה עם ההסתדרות שהתאפשרה מפני שפרס היה בממשלה, והיה שחקן מרכזי, זה הייתה ממשלת אחדות לאומית, שמיר פרס, וההסתדרות נרתמה למאמץ משותף של עסקת חבילה שהתבשלה בזמני, אבל לא יכולנו לקיים אותה, מכיוון שההסתדרות לא שיתפה כולם. לא היה מצב שארצות הברית שלחה לנו מזוודות עם כסף. ארצות הברית לא הגדילה את הסיוע בתקופה הזו מעבר למה שהיה לפניכם. אוקיי. מדינה אפשר לנהל כמו חברה פרטית, או שזה בעצם בלתי אפשרי? מדינה לא יכולה להתנהל כמו חברה פרטית, אני אולי אדגים בפרט טכני כאילו. מועצת מנהלים שבה מי שמביע דעתו חושב שהוא מחר ימצא את זה בכותרת בעיתון, לא יכולה לפעול ולנהל מפעל פרטי בצורה יעילה. תהיתי מתי נגיע לתקשורת אשמה. לא, אני לא אומר, זה חבר בועץ מנהלים שמדליף מתוך, אף אחד לא יודע מה יש בתוך ישיבת מועצת מנהלים כשמישהו לא מדליף מתוכה. כך שיש ודאי שוני גדול מאוד בין ניהול מדינה לניהול ממשלה, אם כי בחברות גדולות, מה שנקרא corporate politics, משפיע יותר ויותר במודל שדומה לבעיה של ניהול חיים ציבוריים, אבל לא ניכנס ל... ומה שקוראים לפעמים עוד היום נערי האוצר, הם כבר פנסיונרים היום הראשונים. אז יש דור עשירי. אבל הם הזיקו לך, הם הועילו לך, הם עזרו, הם הכריעו. תראה, נערי האוצר... כי מקובל להגיד שאלה הם האנשים המקצועיים, שגם על זה אפשר להטיל ספק. תראה. הם אנשי מקצוע, יש להם את השקפות שלהם, בהחלט השר יש לו השפעה רבה, אי אפשר לומר שאגף תקציבים, מה שנקרא אצלכם נערי האוצר, מנהל מדיניות פרטית משלו, בגלל הידע שלהם, בגלל היכולות שלהם, יש להם השפעה רבה מאוד על השרים. אבל אי אפשר, הנה תיארת, באותו משרד אוצר, היה יורם ארידור שר אוצר, ויום אחד הוא קם ועוזב את הכיסא, הוא מתפטר, ואני נכנס לכיסא ריק, ומגיע שר אוצר אחר, ומנהל מדיניות אחרת. אז הדגמה שבהחלט לשר אוצר יש משמעות, בתנאי שהוא יודע לאיפה הוא רוצה לנווט. ובנימין נתניהו התגלה כגאון פיננסי בתור שר האוצר? אין כאן גאונות. בנימין נתניהו לקח בתקופה לא של משבר קו אמיץ מאוד שפגע מאוד בליכוד אחרי זה אלקטורלית. אני רוצה להזכיר לך, בנימין נתניהו... סליחה, אנחנו מדברים על המדינה, לא על הליכוד. סבלנות. אתה שאלת אותי כן. אם בנימין נתניהו קיים מדיניות אמיצה מאוד, ואני אדגים רק בקטע אחד, ישנם תחומים אחרים. המדיניות שלו של שינוי דרמטי בקרנות הפנסיה שצעדו בביטחון לקראת התמוטטות שמשבר המניות ומשבר הקיבוצים היה כלב לעומתם והוא יכול היה לדחות, הוא יכול היה לא לגעת בזה. המשבר היה צפוי, משבר קרנות הפנסיה עוד 5-10 שנים והוא הרים את הכפפה בצורה שמאוד פוגעת, מאוד לא פופולרית, מאוד לא נחמדה. היא דוגמה של צעד שהוא עשה, שכולנו נהנים ממנו. אתה יכול לומר שאם מעלים את גיל הפנסיה ל-67 זה לא טוב, אבל המדינה עשתה כאן צעד הכרחי, ישנה שורה נוספת של צעדים כלכליים שבנימין נתניהו נקט בהם, שהיו הכרחיים. לי יש ויכוח איתו
לגבי העוצמה שבה אתה עושה דיפרנציאציה בחלוקת הנטל. אבל אני הייתי אומר, בגדול, אם שאלת אותי, אולי זה חלק מהמורשת הסוציאליסטית בבית. תגיד, למה צריך אוניברסיטה באריאל? משתי סיבות טובות. כשהוקמה מכללת יהודה ושומרון, היינו במצב שבו אלפי ישראלים שרצו ללמוד הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, כדוגמה, קמו ונסו לארצות הברית ולמדות אחרות. אלפי. כשישראל הייתה... היה מחסור במכללות? היה מחסור, לא היו קיימות מכללות. זאת הייתה המכללה הראשונה? לא, זו הייתה זום חלק מהקבוצה הראשונה, אלא בניגוד למכללות האחרות שהלכו ושמו את הדגש על מדעי הרוח והחברה, אנחנו שמנו את הדגש על המדעים הטכנולוגיים. ואני זוכר את אחד... הייתם לפני אורט בראודה בקרמיאל? היינו לפני המכללות? היינו קצת לפני, אבל אורט בראודה הייתה חריג. תבדוק את המכללות האחרות, הם עד היום רוב רובן מתמחות במדעי החברה והרוח. איך אמר לי אחד הפנסיונרים של הטכניון, הוא אמר כביקורת על הטכניון, הוא אמר, אנחנו מקבלים לחשמל ואלקטרוניקה רק כאלה שהם כמעט גאונים, כביקורת על הטכניון. כן. אז אנחנו הלכנו לכיוון של לפתח את אותם מקצועות שחשבנו, וחשבתי בין המייסדים, שדרושים מאוד כדי לפתח את כלכלת ישראל בעתיד. עדיין חייתי בטראומה של צורך לייצא ולפתח מטבע חוץ, אני לא מצטער. והסיבה השנייה, והגענו לכך באמת שהיום ישנם כ-14,500 סטודנטים שמגיעים מכל הארץ, 85% מהם ממערב לקו הירוק, והסיבה השנייה, לא פחות חשובה, היא הצורך לחזק את האחיזה שלנו או להעמיק את האחיזה שלנו ביהודה ובשומרון, במקרה זה בשומרון. זאת אומרת, 85% מגיעים מהגליל, הם לא מתנחלים. הם לא מתיישבים ביהודה ושומרון. כן. ולאן אתם שואפים להגיע, נגיד בעוד 15 שנה? לא, בעוד פחות מ-15 שנים. תוכנית האב לשנת 2025 היא לכ-20,000 סטודנטים. המספר הזה הוא מקביל ל-10,500 שלומדים היום אצלנו באקדמיה. עכשיו, התארים שלכם מוכרים ביתר האוניברסיטאות בוודאי, בארץ? בוודאי, מוכרים על ידי המועצה להשכלה גבוהה, כן. ועל ידי יתר האוניברסיטאות. אז מי שיש לו BA מאריאל ורוצה להתקבל בתל אביב, אז הוא מי שיש לו BA בתל אביב ורוצה להתקבל MA מאריאל, אני אמרתי רוצה... ההפך, כן. לא, לא, כן, כן, אבל אני אמשיך. מי שיש לו MSC באוניברסיטת אריאל, כן. ורוצה להמשיך לדוקטורט בתל אביב, מתקבל. Okay. לשמחתי, אנחנו עכשיו בשלב שבו יותר ויותר דוקטורנטים ממשיכים לדוקטורט אצלנו, כדי לקבל את הדוקטורט באריאל, אבל בוא אני אומר לך אחרת. יש לנו שיתוף פעולה מדעי עם מאות מדענים בארץ, גם בעולם. באוקספורד יקבלו אותי עם BA של אריאל? בקמברידג' בזמן השיא של המאמצים באנגליה לעשות חרם על אוניברסיטאות בישראל, לא רק על אריאל, ישבו אנשים שלנו בשבתון ופרסמו בניוטון אינסטיטוט במאמרים של ביקורת. BA באריאל מקבל אותי להרווארד? BA באריאל, לפי הערכתי, מקבל אותך בהרווארד. אני מדבר, אני לא יודע על הרווארד, מתוך ניסיון של אוניברסיטאות זרות באמריקה ומדינות אחרות בעולם. אבל אתן לך דוגמה. יש לנו ברגע זה מתקיימים בו זמנית כ-240 מחקרים בתחומי רפואה, פרמקולוגיה, ציוד רפואי וכדומה. טובים? אני לא אובייקטיבי. אתה לא יודע. אני כן יודע. רוב רובם נעשים בשיתוף פעולה עם אוניברסיטאות בארץ ובחוץ לארץ, ואו עם בתי חולים מרכזיים בארץ. כך שזו לא הבעיה. אחת משתי המטרות אמרת, אבל לא היית אומר שהמטרה העיקרית היא פוליטית, אידיאולוגית, לא. למנוע נסיגה מהשטחים? כפי שאני אמרתי כששאלו אותי לפני שנים רבות, למה אני מקדיש כל כך הרבה אנרגיה למטרה הזו, אמרתי, מעטים מקרים החיים, שלאדם מזדמן לעסוק, לקדם שתי, בדרך כלל מטרה אחת עומדת בסתירה לשנייה, בתחרות עם השנייה. כאן הייתה לי הזדמנות בלתי רגיעה לקדם שתי מטרות בו זמנית. את הנושא של קידום ההשכלה הגבוהה לשכבות רחבות מאוד באוכלוסייה בישראל, עם המטרה השנייה של חיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון. והיא לא הראשונה.
הן בו זמנית שוות ערך. שוות ערך. ולשמחתי, הן לא עומדות בתחרות אחת עם השנייה. אתה יכול להגיד שגם האוניברסיטה העברית קמה כדי לקדם את התנועה הציונית. האוניברסיטה העברית בירושלים חרתה במטרותיה את קידום הבית הציוני בארץ. תגיד, היו פעם שני יגאל כהן בכנסת? היה לי חבר טוב, יגאל כהן, שקדם לי בכנסת, כן. הוא צמח מרקע פוליטי לגמרי אחר בתנועת כן. המושבים, כן. ולהפתעתי הגדולה, והיה פעיל בהסתדרות, ולמרות הרקע השונה לגמרי היה ברפי, דעותינו גם בתחום החברתי וגם בתחום הפוליטי היו זהות. ובגלל זה הוספת את זה. ובגלל זה פניתי אליו כשנבחרתי לכנסת ואמרתי, יגאל, בוא נטיל מטבע ונראה מי יהיה יגאל כהן, שיערבבו בינינו, אנחנו אומרים אותו דבר. הוא אמר לי, יגאל, לי זה לא מפריע. אז הוא העמיד אותי במצב שלא הייתה לי ברירה, אלא להוסיף את שמי כדי... וכך היית לאורגד. כך הייתי לאורגד, ואורגד הוא השמות של ראשי התיבות של ארבעת ילדיי. טוב. תודה שבאת אלינו. ערב טוב. תודה לכם הצופים בבית, אנחנו נתראה בפעם הבאה.